עיסוי זה טיפול מגע עתיק יומין, משלב טכניקות שונות של לחיצות, ליטופים, חימום ותנועות מתיחה. זאת על מנת להקל על הגוף, להזרים דם ולהרפות שרירים. עיסוי שוודי. מה זה עיסוי שוודי? עיסוי שוודי זה עיסוי נפוץ, הוא קלאסי, הוא משלב טכניקות עדינות, קלות יותר, כמו ליטופים, החלקה, לישה, תנודות ומתיחות. מסאז' שוודי הוא מתאים למגוון רחב של אנשים, בגלל שהוא עובד מערכתית, לאו דווקא נקודתית, ולכן הוא מאוד נפוץ בספאים. כל הספא, רוב הספא מתעסק עם עיסוי שוודי, כי הוא מותאם לכלל האוכלוסייה, הוא פחות ממוקד, הוא יותר מלטף, הוא יותר נעים, הוא יותר משחרר את הגוף, ולכן פוגשים אותו הרבה ושומעים עליו. הוא יותר פינוק, כן, הוא יותר לפינוק, כאלה שבאים, זוגות שבאים רוצים קצת לשחרר את זה. אז לרוב הם יקבלו עיסוי שוודי. למי זה מתאים? רוב האוכלוסייה. עיסוי רקמות עמוק. עיסוי רקמות עמוק, כשמו כן הוא, זה שיטת עיסוי ממוקדת יותר, משתמשת בלחץ עמוק יותר, כדי לשחרר מתחים עמוקים בשכבות העמוקות יותר של שרירים דפוסים. למי זה מתאים? לספורטאים, לאנשים סובלים מכאבים כרוניים. עיסוי רקמות עמוק, יש שכבות לשריר, זאת אומרת, יש שריר שיושב על שריר, שיושב על שריר, לפעמים זה השריר, לא הראשון, לא השני, אפילו השלישי, מאוד עמוק, צריך להגיע אליו, צריך ללחוץ, לפעמים זה מלווה גם בכאבים, לא תמיד זה נעים, אבל כשבן אדם בא עם כאבים ורוצה לשחרר את הגוף עכשיו מהכאבים, אז אין מה לעשות, הוא צריך טיפול שהוא יותר ממוקד, הוא יותר נקודתי, כדי לשחרר את השריר מהתפיסות שלו. עיסוי רפואי. עיסוי רפואי זה טיפול מותאם לצרכים ספציפיים של המטופל, תוך שימוש בטכניקות שונות לטיפול במגוון בעיות בריאותיות, כמו כאבי גב, כאבי צוואר, פציעות ספורט ועוד. למי זה מתאים? לאנשים עם כאב ספציפי כרוני. עיסוי רפואי, כשמו כן הוא, לא מלמדים, אין דבר כזה, הוא לא כמו עיסוי שוודי, כמו עיסוי רקמות עמוק. עיסוי רפואי זה ארגז כלים שלם. המטפל לוקח מתוך ארגז כלים שלו, שהוא יודע, ומתאים ספציפית את הטיפול למקרה הספציפי. זה אומר שאני יכול להשתמש גם בשוודי, לרוב דרך אגב, לא משנה גם אם אני מטפל ברקמות עמוק, אני תמיד אחמם את הבן אדם בטכניקות של עיסוי שוודי, ורק אחרי זה אני אתחיל לטפל ברקמות עמוק. עיסוי רפואי הוא מותאם יותר לאנשים כמו כתף קפואה שבא אליי בן אדם, הוא מאוד ספציפי, הוא רוצה לטפל עכשיו בבעיה, לא מעניין אותו עכשיו גב ולא רגליים ולא טיפול עכשיו ולא זה, הוא רוצה למקד את הטיפול רק לכתף, הוא רוצה לשחרר את היד, ולכן אני אתן לו מה שנקרא עיסוי רפואי. ובאיזה טכניקות אני אשתמש? כל הכלים שאני מכיר. אני אשתמש בכל הטכניקות רק כדי לשחרר אותו, ולכן זה נקרא עיסוי רפואי, זה לא איזשהו עיסוי שהוא נלמד ומאוד ספציפי. מה היתרונות של העיסוי? הקלה על כאבים, שיפור זרימת דם, הרפיית שרירים, שיפור טווח התנועה, שיפור איכות השינה, חיזוק המערכת החיסונית, ובכלל הרגשה כללית של בן אדם שיוצא אחרי טיפול. עוד שתי דברים שאני רוצה לגוע בהם, מה שנקרא הקרנה של כאב. אנחנו לפעמים חווים כאבים בכל מיני מקומות בגוף, לרוב הקרנות יופיעו בידיים או ברגליים, אוקיי? אז איך מזהים אם הכאב שאני מרגיש הוא מקור או שזאת ההקרנה? זאת אומרת, בא אליי עכשיו מטופל ואומר לי, יש לי כאבים עכשיו ברגליים, בברכיים. אני צריך להבחן אותו כדי להבין האם זה הקרנה או שבאמת יש לו בעיה בברכיים, אוקיי? כי אם זה הקרנה, אז כנראה שהמקור הוא ממקור אחר, ואני בכלל לא צריך לגעת בברכיים, אלא אני צריך ללכת למקור. כשחשים כאב באזור מסוים ולא ניתן להצביע בוודאות על נקודה מסוימת, או לחילופין הנקודה של הכאב זזה, זאת אומרת, אני אשאל את המטופל, איפה כואב לך? הוא יגיד לי בברך, אני אגיד לו איפה בדיוק בברך, באיזה נקודה, הוא אומר לי אני לא יודע להגיד בדיוק, זה בערך פה. ואז אני מזהה שזה הקרנה וזה לא המקור של הבעיה, או לחילופין הוא יגיד לי פעם זה מופיע לי פה, פעם זה יופיע לי פה, היא כל פעם זזה, הנקודה זזה. ולכן אני יודע שזה הקרנה, ואני אחפש עכשיו את המקור של הבעיה. זה הקרנה של כאב.